ושם נדלק האור במקום שהיה פעם ביתי. דברים שהשארתי מאחור צפים ועולים בתוכי. מה שאנחנו שומעים ברקע זה שיר כולי געגוע של אופירה גלוסקה, ועל הקו נמצא איתנו כבר עכשיו דודי פטימיור, חוקר. שלום אבי. שלום יקירי, מה שלומך? נהדר, תודה. אתה פגשת את אופירה גלוסקה? כן, אופירה היא פגשת אותה מספר פעמים, היא אישה מקסימה ומעל הכל זמרת מוכשרת מאוד, שיש לה המון רזומה במוזיקה הישראלית שלנו. הסולנית של הלהקה, להקת הנחל בשנות ה-60, שזה היה הטופ של המוזיקה הזמר הישראלי. כן, בוא נגיד שלהקת הנחל של שנות ה-60 זה כמו סטטיק ובנאל או עומר אדם של היום. סטארים ברמה אדירה, כל מי שיצא מלהקת הנחל היה, אתה יודע, אליל. היה אליל. ומה קרה לאופירה גלוסקה במהלך השנים? אז קודם כל נציין שאופירה בלהקה, לצוות הרי הנחל, שרה את חושת האקליפטוס, איזו מין שלווה, החיים היפים, עם בוטי פלשר, שירים שבאמת היו שלאגרים מיסטריים. משהו התפקשש שם, כי היא חתמת בחברת תקליטים CBS, ובאותן שנים כשחתמת בחברת תקליטים, אתה יודע, היית קבוע, לא היית יכול לעשות עוד דברים מעבר, ואיכשהו דברים, אתה יודע, התמהמהו, לא יודע בדיוק מה קרה שם, אתה יודע, לא רצו חומרים שמתאימים לה, והיא המשיכה להופיע, ואז התמקדה כמובן בחיי המשפחה, אבל תמיד היא הופיעה. היא הופיעה כל הזמן. כן, הייתה זמרת של פסטיבל, אם אתה יודע, פסטיבל הזמר, פסטיבל שירי ילדים, פסטיבל הזמר החסידי, המזרחי גם, אז אתה יודע, כל הזמרים שבלטו, שרו בכל מיני פסטיבלים. והיום היא עובדת על אלבום הבכורה שלה, והיא בת 70. נכון מאוד, היא חגגה לאחרונה 70, עובדת עם הבן שלה גיא סגים, מוזיקה היא גם מוכשר, על אלבום בכורה, שזה משהו שמת סגירת מעגל, כי בזמן אמת החברה לא הופיקה לאלבום בכורה, והנה, אין גיל, אתה יודע, להוציא אלבום בכורה. אין גיל לשום דבר, אני אומר לך את זה מניסיון. והיא אומרת לך ככה, כל מי שיושב במוקדי הכוח בטלוויזיה וברדיו הם חבר'ה צעירים שלא מכירים אותנו, את האומנים הוותיקים, ולכן לא משלבים אותנו בתוכניות שלהם. אם הם כבר לוקחים אומנים ותיקים, אלו אותם אנשים, ואנחנו לא קיימים עבורם. ואני רוצה לשאול אותך, אולי השירים שהיא כותבת הם פחות לתקופה של היום, או שהיא שרה, הם פחות מתאימים לתקופה של היום, אולי באכסניה הנכונה, כמו תחנה בכאן ג' אצלנו, שכן נותנים מקום לכולם, זה המקום הנכון להשמיע את המוזיקה שלה, ואולי פחות בגלגלת? תראה, דבר ראשון, מה שהיא התכוונה ברעיון, זה לאו דווקא בגלל חומרים חדשים, שכמובן היא מודעת לכך שזמנים השתנו וכו', אבל היא מתכוונת לכך שיש אמנים ותיקים, לא ננקוב שמות ולא רלוונטי, שאתה רואה אותם כל יום שני וחמישי בטלוויזיה או ברדיו. יש אמנים כמוה שאתה יודע, פעם בשנתיים אולי מזמינים אותם לאיזו תוכנית, עושים אותם חסד. ובדיוק בגלל זה, בדיוק בגלל זה אתה בוחר לכתוב על האנשים האלה, ואני בוחר לדבר איתך על האנשים האלה. זה הדבר הקטן שאנחנו יכולים לעשות. היא אישה מאושרת מאוד, מאוד מאושרת, יש לה משפחה תומכת, היא שרדה שלוש פעמים מחלת הסרטן, וכבר גבורה, וכן, היא מאושרת, היא מופיעה כל הזמן, הקהל מסופף את המועדוני זמר שהיא מופיעה בהם, עם הבן שלה, ובכל מיני מסגרות, גם לבד, ועם עכשיו אבי קורן ושולחן, וכן, היא עושה את מה שהיא אוהבת ומה שהיא יודעת לעשות, אז אם זה לא מתכון לאושר, אז מה כן, תגיד לי. דודי, אנחנו, אז אתה, הכתבה על אופירה גלוסקה מתפרסמת מחר במוסף מעריב. אני מאוד מודה לך, אנחנו שומעים ברקע. כן, דודו. לא, אני מודה לך. נהדר לי. אנחנו שומעים ברקע, ועם זה גם נסיים, כולי געגוע של אופירה גלוסקה. יופי של שיר, יופי של זמרת. תודה, דודי פטימיור. תודה לכם. להתראות. זהו, עד כאן מוסף ומוספים להיום.